המאבק שאנחנו נלחמים בטרור איננו בא בחלל ריק. הוא בא מסיוע והתססה של מדינות ומשטרים. אתמול איראן הודיעה שהיא הולכת לממן את המשפחות של הטרוריסטים המרצחים, וזה מראה שאיראן אחר הסכם הגרעין ממשיכה בסיוע לטרור, גם שם, גם הטרור הפלסטיני, גם הטרור של חיזבאללה, כמובן גם בסיוע לחמאס. וזה דבר שמדינות העולם צריכות להתייצב מולו, להוקיע, ולעזור לישראל, כמו גם למדינות אחרות, להדוף. שנית, הטרור של הסיכניים, הילדים הפלסטינים, גם הוא לא בא בחלל ריק. הוא בא ממערכת החינוך הפלסטינית. והמערכת החינוך הפלסטינית נשלטת על ידי הרשות הפלסטינית. אתמול אליאב גודמן, זיכרונו לברכה, איבד את חייו במהלך של התקפה נוספת, והפעם לא של תלמידי הטרור, אלא של מחנכי הטרור, של מורה פלסטיני. ולכן העולם צריך להתייצב עם ישראל נגד ההסתה הזאת, שהיא גורם מספר אחד לטרור. אני מודה לכם. תודה רבה.